הרבנים אמנם טוענים שהם שומרים את התורה, אבל האמת היא שהם מעולם לא שמרו את התורה שכתב משה. והם גם לא מנסים לשמור אותה. מה שהם מכנים תורה, זה בעצם המצוות והמסורת שהמציאו חז"ל אלפי שנים אחרי משה. ראו לדוגמה את דברי הפתיחה של הסופר והעורך דין החרדי המפורסם, חיים שימל, בספרו התורה שבעל פה, שאומר, היהודים מעולם לא הלכו אחרי המילים המילוליות שבתורה, אלא אחרי המסורות של הרבנים, מאמינים כי אלוהים נתן עוד תורה למשה על הר סיני, תורה שבעל פה. בבבא מציע למד ג' שבתלמוד הבבלי אומרים חז"ל כך, העוסקים במקרא מידה ואינה מידה, במשנה מידה ונוטלין עליה שכר, גמרא אין לך מידה גדולה מזו. במילים אחרות, חז"ל טוענים שמי שמבזבז את זמנו בללמוד את המקרא עצמו, התנ"ך, אין לו שכר על זה. רק מי שלומד משנה וגמרא, רק הוא מקבל שכר ורווח. התורה האמיתית לא שווה בעיניהם דבר. אין עליה שכר. רק מה שהם המציאו אלפי שנים לאחר מכן, התורה שבעל פה, היא החשובה בעיניהם. אם כי אנחנו מבטלים את תורת משה, עליהם תחילה להסתכל במראה. או כמו שאדם חכם אמר פעם, אם משה היה מגיע היום לביקור התרשמות מהיהדות שפיתחו הרבנים, הוא לא היה מסוגל לזהותה בכלל. למען האמת, סיפור דומה מופיע בתלמוד הבבלי, מסכת מנחות כ"ט עין ב'. שם מופיע פרדוקס. משה, שחי אלפי שנים לפניו, מגיע לישיבה של רבי עקיבא, והוא בכלל לא מבין מה הם לומדים שם. אבל כששואלים התלמידים את רבי עקיבא, היכן הוא למד את מה שלימד, הוא משיב להם כי זאת התורה שבעל פה שהוא קיבל ממשה בהר סיני. הבנתם? משה לא מבין מה רבי עקיבא מלמד, בעוד רבי עקיבא טוען שזאת התורה שבעל פה. אותה הוא קיבל ממשה בהר סיני. לסיכום, ביהדות כיום יש שתי תורות. האחת שנכתבה על ידי משה, לה קוראים תורת משה, והשנייה, התורה של חז"ל והרבנים. וגם לה החליטו לקרוא תורת משה. מעניין למה ומה הם מנסים להסתיר.